בין הצעות לפיקוח מחירים לבין קריאות לסבסוד החשמל, עלה לאחרונה קמפיין הקורא להעלות את שכר המינימום ל-40 שקלים, שכן השכר היום נמוך מדי, מעצים פערים כלכליים ולא מאפשר קיום בכבוד. נשמע חברתי וטוב לחלשים, נכון? עלת שכר המינימום מציבה בפני העסקים שצריכים לשלם תוספות של אלפי שקלים לכל עובד, ובעיקר בפני עסקים קטנים ובינוניים, שלוש חלופות. העלאת מחירים, פיטורי עובדים או ספיגת ההפסדים. בכל אחת מהאפשרויות האלה, השלכות בעייתיות על ציבור הצרכנים. עלייה ביוקר המחיה, העלאת האבטלה בקרב העובדים החלשים, והקטנת התחרות בשוק. מחקר ישראלי מראה שאת עיקר הנטל משכר המינימום משלמים בעלי עסקים קטנים ובינוניים, שהם, איך לומר, הם לא בדיוק מהאלפיון העליון. לכן, תכן ושכר המינימום כלל לא מצמצם את הפערים הכלכליים, אלא מעמיק אותם. שכר מינימום גבוה אינו פתרון קסם לכלכלה הישראלית.